פה עכשיו אנחנו נתמקצע ברובה. אנחנו בסופו של דבר נגיע למצב של תרגילים דינמיים בזוגות גם. יש הרגלים שונים, יש אנשים באים עם רקע, בלי רקע. אני אראה לכם משהו, וכל דבר שאני אראה לכם היום, אוקיי? אני גם אתן לכם הסבר עליו. וכל מי שיש לו בעיה עם משהו שאני אומר, ויגיד לי, תשמע, אבל אני עושה ככה וזה, אני אשאל אותו למה. ומי שיגיד לי, כי ככה הראו לי, כי ככה עושים בגולני, כי ככה עושים במרין, כי ככה עושים בשייטת, זה לא תשובה. זה האיטרציה האחרונה של משפחת ים4, זה ים4 בלוק 2. עשו הרבה מסילות, קט מתכווננת, רק ידית פה, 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 בכל מקום. יש היום דברים דו צדדיים. אין סיבה להתאים את עצמכם לרובה. הרובה צריך להתאים את עצמו אליכם. מוכנים? 3, פן! נזים! סוס! אם נשלח יד קדימה, אוקיי, זה לא טבעי 100% וזה לא טבעי 100%. באמצע, זה הכי טבעי ליד שלנו. וזה החבר'ה במקפול ישבו ואמרו, הופ, אוקיי? זרים במסילות, איפה אני ממקם אותם? דיברנו על ידיות, דיברנו על פנסים, לייזרים, שטויות. חבית, אוקיי? שמים את הלהבית במרכז החבית, כאשר אם המטרה שלנו עגולה, כמו העיגול הזה, או ראש, מה? הלהבית בעצם צריכה לחתוך את המטרה באמצע. ואז באמצע הלהבית זה הנקודת פגיעה שלו. עקרונות הכלייה בצה"ל מלמדים ככה, אוקיי? אומרים בצה"ל לעמוד ב-45 מעלות, אין חפלת וזה, רגל חזקה לאחור, מרפק בחוץ ב-45 מעלות, יד נוגעת במחסנית, 5 דקות אחיזה, קט וזה, יפה, עומדים ישר. זה יהיר להגיד, תעשו ככה. יש קבוצות שלא נזכיר את שמם, אוקיי? שעומדים ככה, חושבים שלא רואים, עומדים עם סיגריות, ואנחנו יושבים במערב, ככה מחלקים קנים בקשר, בשקט, כל אחד אתה על הימני, אתה על השמאלי, אנחנו עושים מתח, עושים כדור אחד, עושים 7, 4, 2, 1, אש, פתאום שומעים, בום! בשלושת האנשים, שלושתם מרגישים ככה. הם לא יודעים לאן לרמות, לא יודעים, גם אם רוצים עכשיו לרמות לאיזשהו כיוון, הם לא יודעים איפה זה יגיע, כי אפשר יריעה אחת וכולם נפגעו, נבלו. לעומת זאת, אם עכשיו עושים 7, 4, 2, 1 וצרור, אז הם שומעים את הצרור, אומרים לו, אוקיי, לשם לרמות, ואז הם מתחילים לראות עליכם בחזרה. בכוונות, לכל, 7, 4, 2, 1. Let's do it! Contact! Yeah, time, yeah. Yeah. Acá la manete. Nico. Tasia. Aku baca lah, kita baca lah.